מה אתה אומר ליאור? אה? זה זה? זה צורה. זה מהקוברות? איזה קוברות? או מהטיגריסים? זה מהגרוזינים. שם הוא צריך בשוונג, הוא צריך לעוף את זה אם הוא רוצה. אין גלי, זה קשה. בסדר, עלינו את זה כבר. מישהו עלה את זה. מי עלה את זה? מישהו עלה את זה. אבל הוא בא שוונג, אבל זה היה ככה, הביצים שלו שם, הביצים שלו בטח. זהו, לא מתקדם אפילו האוטו. 20 פעם ניסה לו את זה. זה אחרי גשם, הוא טוב. זה רק אחרי גשם. גם זה, גם הוא נחת עוד פעם, פעמיים הוא היה בקצפץ. והוא עלה תוך כדי זה מי זה היה? הוא זה 5. אין לו, יש לו ביצים של שור. זה נקרא עומק. זה גרוזיני, אתה רואה, הוא שתי גרוזינים. זה גרוזיני עדין, ההוא דק. רמי המשוגע גם יעלה. עכשיו הוא עולה את זה. אני ניסה. זה רק אחרי גשם אתה יכול לעלות את זה. רק אחרי גשם שזה הכל מהודק. סגר איתה לא, כי עכשיו בוא, תחליף את שלך. חרא ברסטק. בוא. אני לא יורד את זה. אף אחד לא יורד את זה. עלה כוש של דודה שלו, עלה? אבל זה לא נגמר. מה זה לא נגמר? זהו, עברת הקטע. איזה קטע? עכשיו מתחיל הבעייתי. כן, זה לא נגמר. הזין שלו בעננים. זה לא נגמר עד שזה לא נגמר עכשיו. שמעתי שהוא נעצר. תשמע, אבל הוא עבר פה קטע שהרבה אנשים לא הצליחו לעבור. רמי, בוא לפה, רמי. שם הוא יחרבן הרבה תותים. שם. די, זהו, נגמר לו. זה נגמר לו, ליאור, הוא כבר עבר רוב העניין. אין, שם מתחיל הבלגן, שם מתחיל זה החרבש. לא זה הבעיה? מה פתאום, אתה חי בלפלנד. זה, משם מתחיל כל הסרט. ההמשך הוא יותר גרוע. ההמשך דרדרת אבנים כאלה. כאלה. לא, הוא יעלה, אם הוא עלה, הוא יעלה. אם הוא מגלגל לנו אבן... הנה, זהו. לא, הוא יעלה, הוא יעלה. הוא לא יחזור הביתה עד שהוא לא יעלה. אבל שהוא שווה לג'יפ. לא, הוא אחד מהשתיים. הוא בא לפה במטרה שהוא יודע שהוא לא עולה. הוא יעלה. הוא תמיד אמר שהיינו פה גם פעם שעברה, אם הייתי עם הג'יפ שלי הייתי. בגלל זה הוא לא יעזוב את העלייה הזאת. הוא כבר עלה חצי. אין לו עוד הרבה. שם זה הקטע קשה. אם הוא היה בא אולי בתקופה... שם את האמת הוא לא מצליח להתקדם. רגע, הוא לא... שנייה, הוא שותה כוס קפה, הוא בסדר, הוא בהפסקה. אין. למה הוא עצר? איזה שאלה. תראה, הוא נוסע קדימה ומתדרדר אחורה, ראית? מטר אחורה, 4... בוא נראה איך הוא יורד את זה עכשיו. רוורס. מה רוורס? מסוכן, לא רוורס? קשה, מה זה? הכל מסוכן. עכשיו הוא רק צריך... שם הוא יישאר. בקיצור, אפשר לעלות... זה רק ימינה, אין, משם משהו איפה שהוא לא יודע מה. אגב, יורדים מפה, לא סיפרתי לו. אין המשך לזה. לא נכון. הוא עולה בקושי עושה פרסה ויורד משם. איך אתה יודע בכלל? עלית שם פעם? הייתי שם. הייתי שם ברגל. הייתי שם. אין לו מכשיר קשר, גלי. עברתי עם מסוק. בזמן ההדברה ראיתי את זה. בוא נעשה התערבות קטנה. כגון? אני ואתה מתחילים מפה, נו. ריצה עד למעלה, ואני אומר שאני מגיע חצי דקה לפניך. קצת הרבה לפניי. חצי דקה? חצי דקה. בסדר, נתתי לו ספייר. אתה יודע מה קורה לפילטר אוויר שלו עכשיו? הולך רמי? אתה יודע מה קורה לפילטר אוויר שלו? טוב, מספיק כבר, די, גמר לי סוללה, כרטיס, הכל, אין טעם. שחר, עזוב, אנחנו באים לתת לך כבלים מלמעלה.